ועכשיו הגעתם לשלב בחירת החדרים. תזכרו, ככל שתהיו יותר אנשים בחדר, ככה המחיר יהיה נמוך יותר. השלב הבא מכאן, לשלב סיכום ההזמנה. כל החוויות שלנו כוללות, טיסות ישירות הלוך חזור, העברות מהשדה למלון ובחזרה, ליווי של נציגים ישראלים צמודים 24/7, ששם איתכם ודואגים לכם לאורך כל החופשה, גם בשבילכם וגם בשביל ההורים, וצמיד הטבות VIP שמקנה לכם הנחות והטבות ביד. ותמיד תזכרו, הכי חשוב, תודה שבחרתם נטו פארם.